23 אנשים, אחד אחרי השני. כל אלה שנתנו תפריט, מה שהם עושים, לא אמרו כלום. אוקיי? לא אמרו כלום. אנחנו לא מסוגלים לקלוט את זה. לא מסוגלים. כן להעביר את כל מה שאני עושה, או מה שאני עושה, אבל בצורה מאוד ממוקדת, שאני אבין את זה. מוציאים כזה דבר, צריך להחזיק את זה ישר, צריך להשתמש בזה בצורה מאוד איטית, ובצורה מאוד מכוונת. אוקיי? למשל, עדיף דבר אחד. למה דבר אחד? ספר לנו מה, איפה זה נולד? איך הגעתם לקונספט המעניין הזה? למה זה מאור? מה מיוחד בכריכה הזאת? תספר את ה... תדליק אותנו, תדליק אותנו, אנחנו לא... עוד, התפריט הזה לא עובד. לא עובד, תבחרו, תעשו בחירה. נורא קשה, אבל לעשות בחירה. פשוט. אוקיי, ולהתחיל לספר על, על הציורים בפנים. אחרי זה אני רוצה לראות מישהו שלא טס לקנות את זה ממך. טס. להעביר, להעביר. כן, מי הביא את זה, אה? עשית ככה וככה וככה וככה, סליחה שאני מעיפה את זה, וכן וזה, ולא ראינו, אוקיי? איך שאתם מתייחסים לדבר, אז אני, הצופה, מתייחס בהתאם, אוקיי? אז הייתם נפלאים, אני חושבת שאנשים פה עברו תהליך נפלא, אלה שבאו קדימה.